יאללה, יאללה, החוצה! אדוני השוטר, אדוני השוטר! יאללה, החוצה! יאללה, החוצה, החוצה! אתה רוצה, אנחנו יכולים להסתדר, אבל לא ככה מסתדרים. לא שהם באים לפה ועושים פה בלגן. תחיש מה הוא מנמרה. אתה רוצה להסתדר איתך, אנחנו שכנים? אתה מכיר את זוהר, מכיר את מירו, מכיר את כל, אנחנו נסתדר בינינו. אבל ככה אנחנו לא עושים. ככה, אני לא בא אליך לבית ככה, ואתה לא בא אליי, זה לא יפה. תדע, אנחנו בסדר פה, אף פעם אין לנו שום בעיות, יש לנו בעיות אחד עם השני, בחייה, עזוב למצלמה, אין לנו בעיות, אף פעם אין פה בעיות, אין פה שום דבר, סתם. אני אומר לך, בתור שמאלני שגר בהתנחלויות, אני שמאלני, אני אומר לך בדעותיי, אני היחיד פה באזור שבוחר מרץ, שתהיה בעניינים. עכשיו תקשיב טוב, אני לא צוחק איתך, תקשיב טוב. אני מסתדר עם כל אלה הרבה יותר טוב, הרבה יותר טוב. אתה בן אדם שאני, סלח לי על הביטוי, הייתי שולח אותו למצעד הגאווה, אבל עם חמור. אתה מבין? זה הכל.